فكري. قول قول شكت شكت شكت. הלו? כן. שלום אדוני, אני שמי, כמו אני הצגתי את עצמי, שמי הרמן שלוס, כן? ואני מנהל את פנסיון הונט ברמלה. אני רוצה לדעת אם אפשר לסדר סט ישיבה ל-14 כלבים עם מקום לזנבות. למה לא? זה אני רושם לעצמי. עכשיו תאמר לי בבקשה, הנושא אצלכם של המיטות, כן? אתה יודע, הרי הכלבים ישנים על הצד בדרך כלל. בסדר, גם זה לא בעיה. אתה אומר לי לא בעיה, אדוני, ואני רוצה לדעת, פשוט מאוד, אם זה אפשרי, אם היה לכם כבר איזה עבר בעניין הזה. לא, לא היה לנו עדיין עבר כזאת, אבל אפשר לפתור את הבעיה הזאת. יפה, עכשיו תאמר לי בבקשה, השולחן עם 14 כיסאות, כן? עם רגל ספל לקשירת חבל, אם זה אפשרי. כן, למה לא? עכשיו, מאחר ואצלנו, כמו שישנה עיר הנוער, כן, אנחנו ננהגנו אצלנו בפנסיון, אנחנו עושים עיר הכלף. ומדי חודש וחצי מתחלף מנהל. המנהל של החודש וחצי הקרובים הוא שנאוצה. עכשיו, מה שאני רוצה פשוט לדעת, אם אפשר לארגן מעין כיסא, דמוי כיסא מנהלים כזה, אתה מבין? כי זה סך הכל הרי צריכה להיות אווירה נורא נעימה שם. הכל תלוי בתקציב. שאני שוב פעם חוזר ואומר. הכל תלוי בתקציב, ותקציב יש לנו, זאת לא בעיה. אם יש תקציב, אז אפשר לבנות לו אפילו ארמון. אם יש תקציב, אז לא בעיה. תראה, בוא נגיד לך, אנחנו רוצים בחודש הבא, אתה מבין, לעשות פתיחה חגיגית, אתה מבין? בחודש הבא זה לא אפשרי. למה זה לא אפשרי לקראת החגים? זה לא אפשרי, למה אנחנו עושים עבודה? אז רגע, אולי אפשר לדחות את החגים? אז יהיה לנו אולי יותר טוב. מתי אתם יכולים לעשות את זה? זה רק ברגע שתביא את זה, תלוי בהזמנה. אם היא הזמנה גדולה, זה צריך יותר זמן. לא, זה ברור, אבל אני מסביר לך, לא אכפת לי בהתחלה לפתוח אגף, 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 אתה מבין? זאת אומרת, להתחיל מאגף 1, 2, 3, אם אתה רוצה שנתחיל מ-4 ואחר כך נקפוץ ל-2, או להתחיל ב-3 ולגמור ב-5, זה כבר תלוי בך. אתה מבין? אבל מה שאני רוצה לדעת, פשוט אם יש לך גם כן רעיונות להביא לנו... ברגע שתביא את הרעיונות שלך, אז אפשר אחר כך לשפר את זה. הבנתי. אפשר להוסיף על זה, אפשר לייעץ לך. זה מה שרציתי לשאול לך. מה אתה יכול למשל לייעץ לי על העניין הזה שביקשתי ממך את הספסל ל-14 כלבים עם מקום לזנף? מה אתה יכול לייעל לי שם בעניין הזה? אפשר לייעל, אפשר. מה זה לייעל? כי אתה יודע שבדרך כלל זנבות של כלב חייבים להיות באוויר 14 סנטים, אתה מבין? 16 אתה יכול להחזיק נשען על משהו, אבל 14 סנטים זה פשוט חייב, כי הכלב מטבעו חייב לקשקש, אתה מבין? כן, זה לא אני אפשר לעשות לו מושב מיוחד. או, זה מה שאני שואל, מה זאת אומרת מושב מיוחד? זה דו מושבי, זה חלק הקדמי. כן, מה קורה? הוא יותר גבוה, וחלק האחורי יותר נמוך. חלק... ככה שברגע שהוא מתיישב, כן? אז החלק האחורי של הזנב, כן? כמו שמתחיל הזנב, כן? אז שם נשאר חופשי, והוא יכול בשקט לשחק איתו, זה לא יפריע לו שום דבר. תאמר לי בבקשה, זה רעיון לגמרי לא רע, אני רשמתי את זה כאן לעצמי. תאמר לי בבקשה, הנושא הזה של הצרכים, אתה ודאי יודע שהכלבים כמו כל בני אדם עושים את הצרכים שלהם, אתה מבין? כן, זה גם כן לא בעיה. או אם אפשר להרגל MC מתחת לכיסא, זאת אומרת... אפשר, אפשרי ובודך אפשרי, ויש לנו פה משהו... משהו דומה, אני כבר יודע בדיוק בערך מה שאתה רוצה. באמת? כן. יוצא מן הכלל, זה מאוד משמח אותי. תגיד לי, אז הייתי באמת מעוניין לבוא, אתה מבין, אם פשוט, אני לא יודע אם כל הוועד, ועד הכלבים מסכים להגיע, אתה מבין, לאותה ישיבה, אבל לפחות, אתה מבין, כמה נציגים, בוא נאמר, עם 15-16 כלבים, אנחנו נבוא אליכם. ל-14-15 איש? לא, כלבים. כלבים לא. לא, אני מסביר לך, כי זה לא מדובר באנשים, אתה מבין? בסדר, עכשיו... אבל להכנס 14-15 כלבים זה בעיה אצלנו. למה? זה יותר מדי קטן? זה לא נגריה קטנה, זה נגריה של 300 מטר, אבל לא היא מסודרת עם מכונות ושולחנות וזה... אין לך בעיות, אני רק רוצה להגיד לך שהכלבים הם כלבים מאוד נימוסיים, והם בדרך כלל לא מתיישבים על דברים שאומרים להם לא לשבת, אתה מבין? אבל בסדר, ברגע ש... בסדר, עכשיו אתה שמע. כן. אולי את אוכל להשאיל את מספר הטלפון. בהחלט, אני אשאיר לך את כל הפרטים, רק תאמר לי קודם כל איך אני מארגן את זה, אתה מבין? אני לא יכול לבוא ולהיכנס לפנסיון... זה רק מחר אני יכול לתת לך תשובה. לא, אתה לא הבנת אותי. איך אני יכול להיכנס לפנסיון, אתה מבין? ולהגיד לכל מועצת המנהלים, כן, שהם מונים 15 כלבים, כן? לבוא ולהגיד לחבר'ה נורא מצטערים, רק פוקסי, רש, דוברמן ופודל יכולים לבוא איתי. אתה מבין? אתה לא יכול לעשות את זה. נכון. זה בעיה, אתה מבין? נכון. אני לא צריך לספר לך, יש להם בדיוק את אותו סיפור בעיות כמו לאנשים, אתה מי שפתאום יצעק לי, פתאום... אני חושב שאני בסוף אני אבוא אליך לקחת גם כן משהו. בבקשה, תשמע, יש לנו מספיק כלבים, ואם אתה תהיה מעוניין ואתה אוהב כלבים... אני מאוד. אז אנחנו מאוד מאוד נשמח לעדכן אותך ביחס... אני החזקתי כלבה קרוב לשלוש שנים. ומה זאת אומרת, זה לא טוב. בבקשה? החזקת שלוש שנים כלבה? כן. זה לא טוב, אדוני, דע לך דבר אחד, כלב מותר להחזיק לא יותר מ5 דקות על הידיים, אחר כך... לא להחזיק אותה בידיים.
אלא מה? אלא פשוט מאוד טיפלתי בשלוש שנים. חשבתי שהחזקת אותה בשלוש שנים, הבנתי. לא החזקתי, אלא טיפלתי בשלוש שנים. הבנתי, הבנתי. טוב, איך שלא יהיה, אני בכל זאת לקחתי את כל הפרטים שלך, ואנחנו... אתם יודעים בדיוק, יש לך את זה בספר? אני דיברתי איתך... זה נגריה צמד. צמד, כן. כן, ושהיא ברחוב המסלול אחד ביזור. ברחוב המסלול אחד ביזור, כן? השונה, בבקשה? בבקשה? זה נגריה צמד. נגריה צמד, כן. כן, זה הפירמה. זה כתוב לי כאן. רגע, רחוב הסולל, לא המסלול, רחוב הסולל. לא, לא, אני כבר כתבתי רחוב המסלול. רחוב הסולל, לא רחוב... לא, אבל איך אני מחוק את זה עכשיו? בבקשה? אתה אמרת לי רחוב המסלול. כן, אבל אני טעיתי, רחוב הסולל. לא, זה מאוחר, אין לי מה למחוק את זה כבר. איי, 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 נו. תכנן, ת... איך אני יודע עכשיו? אני לא יכול למחוק את זה עכשיו. אז תרשום לך על יד רב בריח באזור התעשייה של חולון. אין לי, זה מה שאני מלך, כבר כאן מגמר לי הרפיל ואין לי כבר שום דבר, וכתוב אצלי רחוב הסולל. נו, מה יהיה? זה בעיה. מה יהיה? זה לא טוב, אתה רואה? למה אמרת לי רחוב הסולל? אז טעיתי, במקרה טעיתי. מה זה טעית? אבל צריכים לגע, יש איזו אחריות מסוימת, אתה מבין? נו, מה יהיה? די, נגמר לי הרפיל, מה? עכשיו אני ארשת לדעת, לאן אני אלך, אז נראה רחוב הסולל, מה יהיה עכשיו? אתה לא יכול בשום... אין, הרפיל גמור, אין, הנה, אני מנסה, אין. נגמר הרפיל. זה בעיה. אה? זה בעיה.